לעזריה רפופורט, הקריין של יומן גבע, הייתה משאלה להיות שחקן. נתן גרוס נתן לו הזדמנות ותפקיד ראשי בסרט רופא בג'יפ, סרט המציג את מאמציה של קופת החולים לשרת את חוליה גם ביישובים מרוחקים. עריכת הסרט הושלמה בארצות הברית, ורק בעת האחרונה נמצא עותק נדיר, שקטעיו מוצגים כאן בפעם הראשונה. עמדנו להתחיל סרט בשם מעגל קסמים, מומלץ על שחקן צעיר, מוכשר, עם עתיד גדול, שלמה ניצן. מלינובסקי. לא, מילא שיהיה מלינובסקי, אבל... זה לא יקרה יותר, פרופסור. תראה כמה זה מעניין, פרופסור, איך בעל ואשתו רבים ביניהם. כן. הבעל טוען שהביא משכורת גדולה יותר מאשר בחודש העבר. מה אתה רוצה ממני? מה נתפלת אליי? לא קניתי החודש שום דבר נוסף. אבל בחודש שעבר הספיקה המשכורת. והיום 23 וכבר אין לך פרוטה? אני נשבעת לך שקניתי החודש פחות מאשר בחודש שעבר. אבל אני קיבלתי משכורת יותר גדולה מאשר בחודש שעבר. הנה, הביתי. הביתי. מה דעתך על מתמטיקה כזאת, פרופסור? זה כבר לא מתמטיקה. זה מעגל קסמים. קבענו פגישה, נתן גרוס התייחס לאופי התפקיד, דיבר עם שלמה, אחר כך עברנו לנקודה של לבוש. ביקשתי שלמה, מחר לחזרה, תביא איתך איזה שני זוגות מכנסיים, אפור, חום, איזה 2-3 חולצות, על זה הוא ענה לי. הג'ינס הבלויים האלה, זה הזוג היחידי שיש לי. המכון לפריון העבודה והייצור הפיק סדרה של סרטי הדרכה להצגה בבתי הקולנוע. נתן גרוס, כבמאי של הסדרה הזו, הציע לבסס את התסריט על עלילה קצרה. עד כה סרטי הדרכה היו ללא שיתוף של שחקנים מקצועיים, היו קצת יבשים. בסרטים שלנו שיתפנו את שחקני התיאטרון מהשורה הראשונה, ותיקים וגם צעירים. האם ידוע לך שמרבוע הזאת לא הגיע למשרד? באמת? טוב שאמרת לי. אז למה אמרת לי לעלות? אני אמרתי לך. הופ! הוא מר האוסמן! אלפי סליחות. אפל מיליון לא יעזרו! מר האוסמן! מר האוסמן! מה קרה? מה קרה? כבר אמרתי לך שמרבוע הזה איננו. מת! מה קרה עם האוזמן? איזה האוזמן? שאתה יצא מכאן האוזמן. האוזמן הגדול. הקטן הזה? הוא שאל אותי מתי ישנו, אז אמרתי לו שלא, אז הוא הלך. לא שאלת אותו מה הוא רוצה. I'm sorry. לסרט טלפון שבור, נתן הציע את התפקיד הראשי לשרגה פרידמן. אחד השחקנים הבולטים בתיאטרון שלנו באותה תקופה. והייתה זו בחירה מצוינת. שרגה הפך את הסרט ללהיט. הלו! הנה מר בועז. מרכזייה. מרכזייה, תני לי כבר קו. רגע אחד. הלו, זה בועז. כן, אני. אנחנו לא בסדר? מדוע אנחנו לא בסדר? אנחנו כן בסדר. הייתה טעות קטנה, אבל... הייתה טעות קטנה, אבל אנחנו נתקן אותה. לא, אנחנו לא נפגשים ב3, אנחנו נפגשים היום ב5. אצלי רשום ב5? לא, מה אני יכול לעשות שהמזכירה רשמה ב5? או, רגע אחד. בילאלה! רגע אחד. הלו, מי מדבר? האוזמן, איזה האוזמן? אני לא מכיר שום האוזמן. מה פתאום האוזמן? הלו! האוזמן! האוזמן הגדול! הלו, אילנה! הלו, בועז, זה אני, האוזמן הלך.
אני לא יודע למה. הוא קטן. לא, הוא נמוך. אני לא יודע למה. כן, אני מתעלף. עכשיו. מה זה כולכם התלבשתם עליי היום? מה? זה אתה, ישראל. ברוך הבא, שב. הם משגעים אותי על הלקוחות האלה. אפשר לחשוב, מי יודע כמה אני מרוויח. אתה עובד כמו חמור. ומה יוצא מזה? אף פעם אינך יכול לגמור את העבודה בזמן. הלקוחות נרגזים ופרנסה אין לך. אין לך שיטה. אף פעם לא למדת שיטות עבודה. שיטות, שטויות. קח סיגריה. תודה, שלי טובה יותר. טעימה יותר. והבלגן הזה. תמיד איזה בלגן. איזה שולחן מלוכלם. ואיפה ראית יותר טוב? בבתי חרושה? הייתי פעם אצל יקיר, אתה מכיר אותו? תמיד לא הייתי מעמיד את מוקי בתור חלוץ מרכזי, זו אשתות גדולה. מה, אני ראיתי אותו בשבת במשחק עם הפועל, היית צריך לראות איזה שער הוא החמיץ. השוער יוצא מן השער, אבל לא מצליח לתפוס את הכדור. מוקי עובר אותו 5 מטר לפני השער הפתוח, הוא בועט בומבה! והחוצה. פשוט אידיוט, אידיוט. תגיד, אנחנו מתחילים היום ב-ESP חצי צהר? לא יודע, ירון עוד לא הגיע. אתה מבין, אני לא מבין את המאמן הזה. מה, הוא לא אמר לך אם להתחיל בחצי צהר? לא. יש לך כבר כרטיס. נה, זה הצהרה שאני עוד לא השקתי, אבל הבוקר אצטרך לתת קפיצה אחרת, אבוד יהיה מלא. אז תקנה גם לי. בסדר, אבל אתה תצטרך לעזור לי, אה? אני אתנדב ב-11. אתה תדאג לכך שלא ירגישו כי נעלמתי. אם ישאלו אותך, תגיד שהלכתי לחפש סכין חריטה אצל גולדברג. כמובן. אין לך מה לפחד, הם במילא לא באים לכאן. יהיה בסדר. זה לא יעזור לך הרבה, חביבי. זה מקולקל. אני יודע. בוודאי, הרי זוהי תוצרת של בית החרושת ההברגה. לא שווה פרוטה. אבל יש לך מזל, יש לי כאן באוטו כמה ראשים מהתוצרת שלנו. ודאי שמעת על בית החרושת הברז. כולם אותו דבר. אל תגיד, חביבי, יש ברז ויש ברז. חכה רגע. מה אמרתי לך? כולם אותו זיף. הנה, אני מבין מה קרה כאן, לא מגזיק. אבל אל דאגה, חביבי. אסע לבית החרושת ואביא לך ברס כמו בובה. האם שמת לב שההברגה חופשית מדי? מה זה, זה לא מחזיק? לא מחזיק. מועצת החלב האמינה שבדרן טוב כמו ינקלה בן סירה והסברה נאותה יגבירו את צריכת מוצרי החלב. היום עושים את זה אחרת. אחד מהחבר'ה שלנו לא מאמין שהחלב הזה מהפרות שלי מביא לי תמיד את הניצחון. נתן גוד בשבילי זה כמו שאומרים הנאורים שלי. כלומר, נעים להיזכר כמו שאומרים. אמנם הבן הצור אמר שחבל לתת את הנאורים לנוער, הם לא יודעים מה לעשות עם זה, אבל אצל נתן ידענו מה לעשות עם זה. הוא עשה פיצ'ר, ממש פיצ'ר קצר, כמו שעושים לזה פיצ'ר ארוך. הוא דחס הכל בבת אחת, וזה היה משהו, גם אנחנו נהנינו וגם הצופים נהנו. החלב המובא למחלבה מתחיל לעבור את תהליך הפסטור, ודרך 2 קילומטר של צינורות מגיע לבקבוקיה. במחלקה זו מתמלאים אוטומטית 10,000 בקבוקים בני 0.5 ליטר במשך שעה אחת. ההנהלה נתנה לי ליווי של אחד מפועלי המפעל המצטיינים, שבהדרכתו האדיבה ראיתי את מחליות הענקיות בחדר הפסטור. בסרט העיקר הבריאות הייתה סצנה שאני עושה מקלחת עם חלב, כן? והיה צריך להיות קונטיניויטי, גמרו לצלם, אז אני באתי הביתה עם הבגדים מהמקלחת הזאת, תליתי את הבגדים, ואני רואה מאחוריי נחיל של נמלים. גם הם שמרו על קונטיניויטי, ואז הביתי עם מלא נמלים, אמרתי לאשתי, לא לנגוע, אני חוזר עם הבגדים האלה לסט, וגם הנמלים חזרו איתי ביחד. באמת,
ציוד חדיש עם המון הפתעות. סוף כל סוף מצאתי לשמחתי את מלווי שנעלם משום מה. פעם צילמנו במפעל, ושם היה מערבל של חמה, כן? והוא אמר לי, יקי, תזוז עוד שמאל הימינה, ונפלתי בתוך המערבל הזה. מזל שמישהו היה על יד וסגר את המערבל, אם לא הייתי, היה בשר וחלב ביחד. וזה לא הולך. Rock, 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 rock